שלום, אני שניר וברוכים הבאים לעוד שיעור פסיכומטרי אונליין מאת זיו כספי. אנחנו, כמו בשיעור שעבר, במשולשים. משולשים שווה לשוקיים, כמו שלמדנו שיעור שעבר, יש כל מיני חוקים. בוא ניגש מיד לתרגיל די פשוט וראשוני. כמו שאנחנו רואים כאן, יש לנו סרטוט A, B, C ו-D, שני משולשים קטנים ועוד משולש אחד גדול שמרכיב אותם. אז הזווית הזאת שווה לאלפא, והזווית הזאת שווה ל-28. ניגשים את הטקסט, לראות אם יש נתונים, ואם בסרטוט, כמו שלמדנו,